שלום לכל הצופים, אני פה היום בשוק כדי לראות מה אנשים חושבים על האפליקציה שלנו, גם סוחרים וגם מבקרים, ובתקווה שאני אמצא גם תיירים, אז בואו נראה. תן לו בעניבה, תן לו בחליפה, תן לו בחפתים, ויהודה יהודה בשלום. זה רעיון ממש, ממש טוב. אולם יכול לעשות הרבה ביזנס בשוק. אנשים שלא יודעים, לא מכירים מה יש בשוק, פתאום יודעים מה יש בשוק. I give this 2 thumbs up. Next time I come back to Israel and people are using this app, I would probably use this app. So 3 thumbs up. ממש טוב.